מהו שמך ומה מקור השם? מה השם שלי? תאיר. מקור השם זה אמא שלי נורא אהבת לצליל תיים, ובזמן שאמא שלי הייתה בהיריון שלי ושלחתי לתהום, אז סבא, רבא שלי נפטר, שהוא פחות או יותר גידל אותה, ובגלל שהוא היה בן אדם שתמיד העיר פנים, אז רצתה משהו שקשור אליו, אז היא קראה לי תאיר, שזה שילוב גם של הצליל תיים וגם של האור, וגם מהירפנים, וזה קוראים לי תאיר. במה את עוסקת בימים אלה? לימודים, צבא, עבודה? כרגע אני לפני גיוס, אני עובדת בשתי עבודות, אני בבקרים ממלצרת במסעדה, ובערבים אני ממלצרת בבר. אני מתגייסת עוד חודשיים למדריכת שריון. מה הם תחומי ההתעניינות שלכם? מה הם תחומי ההתעניינות שלך? אם יש לך תחביבים? אילו דברים מאפיינים אותך? מה המשותף לשתיהם? עד עכשיו שסיימתי ללמוד הייתי בצופים, הייתי מדריכה, אחר כך רש"לית ואחר כך מדריכת קורס הדרכה. אני מנגנת על גיטרה, אני וגילאים הלימודים שלנו אוהבים תנ"ך, אהבנו, אני אהבתי. זהו. האם יש לך תחביבים? עניתי לך פחות או יותר, אני מנגנת על גיטרה, אני עובדת הרבה, צופים היה תחביב גדול בשבילי. לא יודעת מה... אילו דברים מאפיינים אותך? אמרתי לך, זה שאני מנגנת, אבל מה מאפיין אותך? את חושבת שהנגינה זה מה שמאפיין את עצמך? מה מאפיין אותי אז? באופי שלך מה מאפיין אותך? מה מאפיין אותי גילה? אני לא יודע. זה מה שאת צריכה לחשוב עליו. מה מאפיין אותי באופי? לא יודעת. אני כזאת שאוהבת להחכים. מבחינתי יום שלא למדתי זה יום משעמם. צוחק, אבל האמת התעצבנו. חכה שתגדל קצת. כן, כן. מה זה אומר לי? מה המשותף לשתינו? שנינו יש עיניים כחולות. יפה. שלום. מהו שמך ומה מקור השם? שמי בר, ומקור השם שזה בר זה גם בן, וגם חיות בר זה כאילו טבע וחופשי. מהו עיסוקך? לימודים, צבא, עבודה? כרגע אני השתחררתי, כרגע התחלתי פסיכומטרי ואני ניגש באפריל, ואחרי זה אני מתכנן לטוס לכמה חודשים לארצות הברית. יפה לך. מה הם תחומי ההתעניינות שלך? כלכלה, ואני מתעניין בספורט, ואני הולך לחדר כושר ומתאמן, וזהו. האם יש לך תחביבים? כן, אני מאוד אוהב, אמרתי, גם להיות עם חברים, גם משפחה, חברה, ולעשות כושר, ועכשיו גם ללמוד. מה משותף לשנינו? מה משותף לשנינו? אני חושב ששנינו משיגים ויודעים לנג'ס שצריך להשיג משהו, עד שאנחנו משיגים אותו. ויש אנשים שכיף לדבר איתם ולשמוע את הדעה שלהם. תודה רבה לך. שלום. מהו שמך ומה מקור השם? קוראים לי אילון, המקור של השם זה מהתנ"ך. מה עיסוקך? לימודים, צבא, עבודה? צבא עכשיו. צבא עכשיו. פרט אתה. קרבי. מה חשוב לך בבחירה שלה? מה תחומי ההתעניינות שלך? כדורגל,
בצבא הייתי בצופים. עכשיו בעיקר הצבא, אין לי יותר... מה התחביבים שלך? אילו דברים מאפיינים אותך? התחביבים שלי, שאלת עכשיו, מה מעניין? דברים שאתה רואה. איך אותו דבר? ומה מעניין, מה מאפיין אותך? מה מאפיין אותי? הרבה דברים, זה מורכב. אין דבר אחד. יפה. מה משותף לשנינו? משותף לשתינו, תחרותיים. אוהבים לנצח. טוב, תודה לך, אבל